יש מאמר שכותב אותו הרבי מחב"ד בשנת תשנ"א, בכ"ו ניסן. אני מדבר כמו חב"דניק, אני יודע. צריך רק לשים גרטל ולהגיד את המילים של הרבי. אבל הוא כותב שם ככה, אני יכול אפילו לקרוא לכם, אני יכול אפילו לצטט את זה בעל פה. הוא אומר, הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה בימינו הם יותר מפורים. שבפורים, כידוע, אם אתה רוצה להבין את גודל הנס, אתה צריך לצרף את מה שהיה בשנת שלוש למלכותו עם מה שהיה בשנת שבע למלכותו, עם מה שהיה בשנת 12 למלכות, זאת אומרת, בשנת 3 למלכות אחשוורוש היה המשתה, נכון? בסוף המשתה, כידוע לכם, ושתי מפוטרת, במקרה הטוב. בשנת 7 למלכותו מחפשים, משנת 3, משנת 4 נגיד, מחפשים מלכה אחרת, בשנת 7 מוצאים את אסתר והיא מולכת. אוקיי, עוד אירוע מסעיר בחיי הממלכה. ובשנת 12 למלכותו, המן מפיל פורו הגורל לפני, מיום ליום, מחודש לחודש, להשמיד, להרוג ולאבד כל היהודים. שלושה אירועים שבין כל אירוע לאירוע היה אין ספור אירועים אחרים. כותרות העיתונים, גילוי שחיתויות בחצר הממלכה, פותרו, נתלו אנשים פה, נתלו אנשים שם, בגיתן ותרש, כמו בגיתן ותרש בטח היו עוד כמה אחרים, כמו כל ממלכה, בנים מהם. קצת מזכיר את היום, לא? קצת מאוד מאוד מזכיר את היום. ואומר הרבי מחב"ד, אם אתה רוצה להבין, להגיד על הניסים, אתה צריך לעשות איזשהו חיבור. ידלות אירוע מפה, ידלות אירוע מפה, ידלות אירוע משם, ושם, ולחבר אותם, ולכתוב מגילה. אם היית כותב מגילה שכוללת את כל מה שקרה משנת 3 למלכותו, עד שנת 12 למלכותו, זה לא היה מגילה, זה היה אנציקלופדיה, היית תובע בפרטים. לא היה לך שום סיכוי לקלוט מה קורה. כדי שלא תתבע בפרטים, דלו לך שלושה אירועים, ארבעה אירועים, חמישה אירועים, וחיברו לך אותם, ואז אתה אומר, וואו, איזה נס קורה פה. יש אלוהים. גול. זהו. ואתה עושה משתה, משלוח מנות, ו-2500 שנה זה לא נשכח. ימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, זכרן נפול. אבל כדי לקלוט את האירוע, שכל אירוע בפני עצמו הוא אירוע הכי רגיל, שגור, הוא לא מיוחד, הוא לא פלאי. אבל כדי זה אתה צריך לחבר, נכון? אומר הרבי מחב"ד, שם היה צריך באמת כוחות מיוחדים, כישרון כמו מרדכי ואסתר, לכתוב את המגילה. ולהנחיל את המבט הזה לכל עם ישראל, זה לא פשוט. אסתר צריכה לכתוב את כל תוקף איגרת הפורים. מה זה את כל תוקף? מפורשים לה את כל תוקף. תוקף. תעשו פורים בפקודה. תתחפשו בפקודה. תשתו יין בפקודה. מי שלא עושה את זה, עץ גבוה, 50 אמה. זה את כל תוקף, לא? זה הפשט. למה? כי היו מספיק אמרו, אולי לא בדיוק, אולי לא כל כך. הגמרא אומרת, שאמרה אסתר למרדכי, לחכמים כתבוני לדורות. אמרו לה, גברת, את מסכנת את החיים של האומה. קנאה את מטילה לנו בין האומות. את גורמת שהגויים ישנאו אותנו. את זאת שעושה את כל האנטישמיות בעולם.
בגללך יש אנטישמיות, בלעדייך לא תהיה אנטישמיות. אה, קצת הגזמתי, נכון? מה ככה חמי אמרו? אמרו לה, קנאה את מאורת עלינו לבין האומות. אמרה להם, כבר כתובה אני על כתבי מדי ופרס. כן, אני כבר כתובה, לא יעזור לכם, זה כבר עובדה. והגמרא מספרת שבסופו של דבר, בבקשה, אסור למפריע. בסופו של דבר, המגילה נכתבה. למרות שהיה חשש לחכמים שהסיפור הזה יעורר אנטישמיות, היא מתעקשת על זה שיכתבו דורות את כל תוקף כדי להבין את גודל הנס. וזה חשוב. זה חשוב היכולת הזאת לצרף אירוע משנת 3 לשנת 7 לשנת 12 לשנת 3 ולהבין שהקדוש ברוך הוא פועל. וזה נשאר לדורות. באמת נשאר לדורות. כן? אומר הרבי מחב"ד, בדורנו אין שום צורך לחכות כדי לצרף אירועים מכל כך הרבה שנים. היום אירועים מתרחשים בתוך שנה. בתוך שנה זה קורה, ובתוך זמן קצר זה מתרחש, והניסים שקורים בימינו הם יותר מהניסים שקרו בימי מרדכי ואסתר. שמה תאמר אם ככה, אז בואו נעשה עוד פעם פורים. באיזה הקשר הוא אמר את זה? הוא אמר את זה בהקשר של סדאם חוסיין. אף אחד לא מכיר את סדאם חוסיין, מכיוון שהוא כבר נתלה על עץ גבוה, באמת נתלה אגב. אבל זה אירוע מטורף. אני רק אזכיר מה שקרה שם. הוא היה שליט עיראק, היה שונא ישראל נורא. אגב, הוא קרא לעצמו נבוכדנצר. הוא אמר שהוא גלגול של נבוכדנצר. ככה, בא לישנה. לקור האטומי שהוא הכין אצלו, הוא הכין קור אטומי כדי להשמיד, להרג ולאבד כל היהודים. וקרא לו, לקור שלו קראו, לא יודעים, תמוז. למה תמוז? תמוז זה שם האליל, האליל של הבבלי. שהיהודים ייבאו לבית המקדש, תקופת חורבן הבית. יחזקאל מתאר שהוא נכנס במסע רוחני לבית המקדש, והוא רואה את הנשים שהן מבכות את התמוז. מבכות את התמוז, סוג של אליל שבוכה, כן? אם יהיה קצת זמן, נדבר על זה. ממש ככה אני פותח רגע סגריים, מה פירוש מבכות את התמוז? כל מי שהתבונן במבט צר או במבט רחב על המגילה, רואה שהמלחמה היא בין כעס ועצבים לבין שמחה. אמן מתפוצץ מכעס. נכון? פעמיים הוא מתמלא חמה, מה זה חמה? לא שווה, אני שובר פה את הכל. כל זה לא שווה לי, אם אני רואה את מרדכי יושב בשער המלך. כולו עצבים, נכון? חשברוש, כן? חמתו בערה בו. הכעס, אחר כך הוא מתחרט, נכון? אבל חמתו בערה בו, זה חשברוש וזה אמן. ועם ישראל, אורה ושמחה וששון ניכר. אבל תכלס אנחנו היום קצת כמו החשברוש והמן. אנחנו בכלל לא כמו החשברוש והמן. לא, בקטע הזה כאילו. בקטע הזה בדיוק אנחנו כולנו שמחים חודש שלם, עובדים על השמחה חודש שלם, לא מרשים לעצמנו לכעוס, וכל המשבר כלים בחמתו הרי זה עובד עבודה, יהיה בעיניך עובד עבודה זרה. חכמים, כל הכוח נותנים להם שאנחנו לא נפעל מהטיפשות הזאת, מתלקח, מתלהץ, זה שוט. רק מספרים, יש
אובמה צייץ בטוויטר. וכתב כך. האומה האמריקאית, מספר ההרוגים באמריקה, על כל 100,000 איש, כמדומני זה 29. אומר, מספר ההרוגים בצרפת או באנגליה, אומר, זה כמדומני 17, ומספר ההרוגים בישראל, עם כל הפיגועי הטרור והכל, הכל, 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 זה 9 או 7, משהו כזה. הוא אומר, איפה אנחנו, האומה האמריקאית? בא מישהו, מוציא תת מקלט, יורה, הורג פה, הורג שם, הורג פה, הורג שם. זה לא, אנחנו מכירים את כל האירועים הגרנדיוזיים, יש גם אירועים קטנים. בסך הכל, הוא אומר, מדינה פתיל קצר. זה מה שהוא כותב, אובמה. לא, הרב, לא הבנתי, אבל הם גם הרבה יותר אנשים מאיתנו. לא, יחסית, לכל 100,000. יחסית ל-100,000. זה המדד. יש מקומות בעולם שזה 100 ל-100,000, כן? ונצואלה, קרקס, כל מיני מקומות בדרום אמריקה או במרכז אמריקה, שהיה בכלל החמתו בערה בו חזק, רציני. ישראל זה הכי פחות. ישראל, יש מדי פעם שאתה שומע שמישהו מתפוצץ ו... הורג את החבר שלו בחנייה, כן, על הקו הלבן. אבל זה נדיר. מישראל יחסית לעולם זה נדיר. אנחנו עם רגוע. כן, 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 אנחנו גם עם שמח. אני לא יודע אם אנחנו יודעים, אבל יש טבלה של כמות האלכוהול שכל מדינה צורכת. אז מי מקום ראשון? רוסיה. מולדוביה. ברוסיה. ישראל היא המקום האחרון בעולם לצריכת אלכוהול לנפש. אחריה יש רק מצרים וסעודיה. אבל זה לא ראיה, כי שם מפחדים לספר ששותים אלכוהול, כי אסור לשתות אלכוהול במדינות ערב, כן? אסור, לא אומר שלא שותים, שותים. אבל לא מדווחים. קיצור, בגרף העולמי, עכשיו בגרף, זה לא שיש איזשהו גרף כזה מדרג. אתם אומרים, הם הכי הרבה ואנחנו הכי לאט. זה ככה, הגרף הוא כזה. הגרף הוא מספרים כאלה, הם מגיעים מישראל, זה נופל ככה, זה ישראל. ככה זה. זה כאילו מפולת כזאת. מרחק עצום של צריכת אלכוהול בישראל אל מול העולם, עם כל הפרסומות לבירה וכו'. ישראל היא הצרכנית הקטנה ביותר בעולם לאלכוהול, כי אין צורך! אין צורך! אני כמה פעמים זוכר את עצמי בפורים, קורא את המגילה, שיקור גמור! כאילו שתיתי בקבוק ויסקי. שיקור לגמרי! מה יכול לרקוד עד סוף ימיי? לא צריך טיפה אחת של יין? האמת זה קורה לי כמעט כל יום. אין צורך! אתה קורא את המגילה, אתה כולך היום מלא אור ושמחה וזה, לא, אין צורך. בשביל מה צריך חומרים חיצוניים? ממש אין צורך, אז נחזור כאן את הסיפור. זה המלחמה שיש בין ישראל לבין מסורת המן והחשברוש. זה כל המגילה. לכן ליהודים התורה ושמחה, זה ירד פנים, זה משלוח מנות, זה מתת אביונים, זה האכפתיות, זה השמחה שמגיעה ממקום של נתינה, לא ממקום של לקיחה. אבל עשינו פה איזשהו... סגור סוגריים, נחזור לעניין שלנו. העניין של המגילה הוא לראות את השם בכל פינה. לראות את השם, זה המסיפור של המגילה, שאומר הרבי, בימינו אותו דבר, בא לך אחד, סדאם חוסיין, כולו עצבני. יש תיאורים על סדאם חוסיין, אני עוד זוכר. איפה הבן אדם צמח? הוא היה, כולם זוכרים אותו לרעה. הם מכניסים בעיראק אנשים לכלא, והוא היה לו... סוג של בילוי, כן? מה הבילוי שלו היה? הוא היה נכנס לבית הסוהר, יחד עם הקצינים שלו, רואה מישהו, מתעלל בו, יכול להרוג אותו, יכול לפצוע אותו, יכול לדעמה, לעשות בו, להשפיל אותו. אנשים היו, וזה קבוע, זה היה נהנה
מאכזריות. ממש כמו הגרמנים שאנחנו מכירים את התמונות שלהם, אנחנו לא קולטים את זה בכלל. אבל יש תמונות שהיו לפני השואה, איך הגרמנים היו מתעללים ביהודים, גוזרים להם את הזקן, את כל מיני... פשוט מצערים אותם. יש תיאור שאני זוכר אותו, שהיה משפט דמניוק, שדמניוק מתאר, העדים שמה, שמתארים, לא את היהודים איך הם מושמדים בתאי הגזים, אלא את ההתעללויות שהיו מתעללים בהם הגרמנים בדרך, בדרך לתאי הגזים. איזה התעללויות היו מתעללים בהם, שזה לא יאומן, לא יאומן. יש שם סיפורים, תיאורים, שהעדים עצמם מתארים, אלה שהיו עובדים שם במחנות ההשמדה, היהודים שהיו עובדים שהצליחו לנצל. איזה אכזריות הייתה שם. יש שם תיאור אחד שאני אומר אותו שהוא הכי פחות צבעוני, אבל הם מספרים שכשהם היו, היה לפעמים מגיעים משלוחים, והיה זה פרסק זמן בין משלוח למשלוח, אז הם מכניסים את היהודים לתוך תאי הגזים, סוגרים את הדלתות, ולא מזרימים את הגז פנימה. ואז היהודים היו נשארים שעות, כן? והאוויר נגמר, במקום... והגרמנים היו שם בחוץ צוחקים לשמוע את שמע ישראל מתוך התאים, כן? במקום להתעלל בהם. למה שימותו בדקה? שימותו בכמה שעות, יותר טוב, יותר כיף. זה היה אכזריות שלהם. להתעלל באנשים. זהו, ברוך השם, שלא עשה אני גוי, שלא שם חלקנו כהם, וגורל לנו כחול המונם. התפקיד שלנו זה הפוך. לחסד, זה אברהם, זה לתת, זה הפך מסדום ועמורה. זה הסיפור שלנו. וסדאם חוסיין היה בדיוק הטיפוס הזה. טיפוס של אכזריות, של אכזריות, של אכזריות. אז מה קרה לסדאם חוסיין? אנחנו לא ירינו אפילו כדור אחד. האמריקאים החליטו שצריכים לחסל אותו. אני זוכר את זה כמו היום. בהחלטה אחת של הנשיא האמריקאי, לא זוכר אפילו מי זה היה, מגיעים מטוסי ענק, מגיעים עם טנקים קלים, ומגיעים אוניות עם טנקים כבדים, ונוחתים בסעודיה ובקווית, ונפרסים, הצבא האמריקאי נפרס על, על הגבול של עיראק, ואני, כמו היום אני זוכר את זה, איך זה היה כזה מצחיק לראות את זה, כאילו כל הצבא העיראקי מתמקם על הגבול אחד, רק שם זה הכל מדבר, אין אפילו חוט שמתוח כדי להגיד לך פה הגבול. זה הכל מדבריות, בא כמו הפאי, יש לך קו. כן? והצבא האמריקאי עומד מול הצבא העיראקי, מגיע עם המלחמה, משאיר אותם שם, הולך למקום אחר, נכנס חופשי, ואומר את עיראק ושלום. הוא אומר, מה זה הדבר הזה? בא לך צורר היהודים, מקים קור תמוז, שמטרתו להשמיד כל היהודים, ו... ומחסלים אותו, ומחסלים את הקור האיראני, את העיראקי, ו... ונגמר הסיפור. ממש הוא אומר, זה בתוך שנה אחת, זה מגלת אסתר. מה נגיד אנחנו עכשיו על איראן? אילו הרבי מחב"ד היה חי היום, היה אומר, מה שאתם רואים היום, במאבק של, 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 של טראמפ באיראן, זה מגלת אסתר. מגלת אסתר. ומה שקורה היום בסעודיה, זה מגלת אסתר. ומה שקורה היום למדינת ישראל, על הצמיחה שלה, זה מגלת אסתר. ומה שקורה היום בכל העולם, זה מגלת אסתר. מה שקורה עם קימל ג'ונג. קימל ג'ונג, אולי רחוק מאיתנו, אנחנו צוחקים. קימל ג'ונג חילק חינם את הספר, מיין קאמפ, מתורגם לקוראנית. הוא לא ראה אף של יהודי, הבן אדם הזה. אף, לא ראית אף של יהודי. ומה יש לך להשקיע כסף? מה שיש לך למה לא יכול בכלל? מה אתה נתן להם? לקרוא. ספר אנטישמיות מוזוקקת. מה זה אכפת לך? מה יש לך אתה עם איתנו? אתה בקצה העולם, אנחנו בקצה העולם. לא ראינו אותך, לא ראית איתנו בכלל. לא לקחנו לך את הלחם שלך, לא אכלנו לך את האוכל שלך. מה אתה מסית את כל העם שלך נגדנו? והולך לייצר פצצה אטומית. על מי הוא יראה אותה? אם היא פצצה אטומית. עלינו. למה? כי זה לעומת זה עשה אלוקים. מקום של דיכוי וצער וניצול ועוגמת נפש, וזה צד אחד. יש את הצד שלנו, הכל מלא אור ושמחה, ואור ושמחה, ואור ושמחה. בנתינה.
זהו, יש שתי מוקדים, את זה לעומת זה. זהו, תבחר איזה אתה רוצה. איזה אתה רוצה. בעולם יש את זה, ממש את זה, זה ממש ככה. זה ממש ככה. זה הסיפור. זה המציאות. ותבחר. אנחנו בוחרים להיות אור. אנחנו, כל המצווה שלנו זה להרבות שמחה, להרבות אור, להסתכל על החיים, ומכל דבר שאתה רואה, להוסיף אור. השמש זורחת, אור. יורד גשם, אור. בחירות, אור. תוצאות הבחירות, גם אור. באמת, אני אומר לך, אמת אור. אני רוצה לספר לכם משהו. הקשר לבחירות. שאלו אותי, מישהו אמר לי, ביום הבחירות, הוא הולך להצביע, הוא סותם את האף ומצביע. אמרתי לו, ולמה אתה מספר לי? כאילו, מה הסיפור? לא משנה, הסביר לי. הוא לא זה, הוא לא אוהב את זה, אבל הוא מצביע בחוסר ברירה וזה. אמרתי לו, תשמע, אם כך שאתה שאלת אותי, אז אני אגיד לך פסק הלכה. אתה תנשק את המעטפה, ואתה תנשק את הפתק לפני שאתה מצביע. אמר לי, למה? זה מה הדבר הזה? מה יותר טוב לך? מה היה לך אופציה עד היום? מה היה עד לפני 70 שנה? איפה יהודים הצביעו? בגרמניה הצביעו? יהודים תרמו לכלכלה של גרמניה? זה היה יותר טוב? לתרום לכלכלה של צרפת זה יותר טוב? יהודים תרמו לכלכלה של רוסיה? אתם יודעים שלפני 150 שנה, רוב הכלכלה האירופאית הייתה בנויה על בנקאים יהודים. לא היה אשראי שרץ באירופה בלי יהודים. כל הסחר החוץ של רוסיה היה על ידי יהודים. לא, הם לא ידעו סחר חוץ. רוסיה לא ידעו סחר חוץ. יהודים עשו את כל הסחר החוץ של רוסיה. אנחנו צריכים לפרנס את רוסיה? אנחנו צריכים לפרנס את גרמניה? אנחנו צריכים לפרנס את צרפת? יהודים צריכים לשטוף את, את המחרות של תימן? זה מה שיהודים צריכים לעשות. מה הדבר הזה? אנחנו צריכים לפרנס את זה. תגיד תודה שאתה משלם מיסים בישראל, משלם מיסים, דברך שחיינו. אתה בוחר, את מי תבחר? את בני גנץ? נו, מה זה בני גנץ? יותר טוב מפוטין, יותר טוב מסטלין. כמה יהודים שירתו את סטלין? כמה יהודים עשו נפש למען סטלין? אלפים ורבבות, לא המתנגדים שלו, יהודים שסגרו את הגמרא ואת הדף היומי, גזרו את הפיות את הזקן והלכו לעזור לסטלין. אלפי אלפים, מתוך אמונה שזה יושיע את העולם. נו מה? מה יצא מזה? סיביר, גולגים, מה יצא מזה? מתוך 17 מחנות ריכוז רוסים בסיביר, 12 נועלו על ידי יהודים. עוד פעם. מתוך 17 מחנות ריכוז של אסירי מתנגדי המשטר הקומוניסטי, 12 נועלו על ידי יהודים. המשרתים של המהפכה הרוסית. סיפר מישהו שבכל הכנסים של האינטרנציונל הסוציאליסטי, זה אינטרנציונל, אלה שעושים את המהפכה הקומוניסטית העולמית, כן? אז אחת לזמן, כמה שנה או שנתיים, היו מתכנסים. כל אלה נציגי כל המהפכות מכל המדינה, כן? כולל המפלגה הקומוניסטית הישראלית ועוד, מתרכזים במקום מכל העולם ועושים כינוס לחשוב איך אנחנו מחדים כוחות להפוך את העולם כולו לסוציאליסטי, יעני קומוניסטי. מספרים שבכל הכינוסים האלה כולם היו יהודים. אנחנו צריכים לשרת את המהפכה הקומוניסטית, מה יצא מזה? אנחנו צריכים לשרת את, לנקות את המחרות של תימן, מה יצא מזה? להתגייס לצבא הטורקי, מה יצא מזה? תתגייס לצבא ישראלי, בין אם זה גנץ, בין אם זה ביבי. בין אם זה רבין, ובין אם זה פרס, ובין אם זה בגין. בין אם זה בן גוריון, ובין אם זה מישהו אחר. אם הטעויות שלהם זה הרבה יותר טוב, יש לכל דבר אחר. תגיד תודה על מה שקורה לך. תעשה פורים, כל יום פורים. באמת כל יום פורים. איזה זכות אנחנו חיים פה במציאות שאם רק מסתכלים, זה באמת כל יום פורים, כל יום פורים. אנחנו צריכים לאמץ את העיניים של ההמן?
שקשור לבר לא שווה, לא שווה המדינה, בא אליי מישהו. אני אומר לכם, זה פוצץ את הפיוזים. התמלאתי חימה. מישהו כתב לי מכתב, מישהו זרקתי אותו היום לפח, אבל... אבל מישהו כתב לי מכתב, באמת. שבמכתב כתוב כך. הבן שלנו שאל אותך שאלה, ב-SMS, אני אתן לו תשובה, אנחנו מוחים על התשובה שלך. הורים, כן? שניתי תשובה לבן שלהם. מה הבן שלי שאל? הבן שלהם שאל. הבן שלהם אמר, תקשיב אבא, תקשיב הרב, אני רוצה להתגייס לקרבי, וההורים שלי הם חסידים של עוזי משולם. והם אומרים, מה פתאום אתה תגייס לקרבי? המדינה הזאת שהיא חטפה את ילדי תימן, ומשתיקה את כל המחקר הזה, כן? זה מדינה פושעת. לא צריך שרת, המדינה הפושעת הזאת. אתה תתגייס מקסימום לשקם. ואני אמרתי לו, תתגייס לקרבי. ובכבוד אמרתי, אתה לא צריך לריב עם ההורים שלך. אבל הם טועים. זו הייתה תשובה שלי אליו, פחות או יותר, מאוד מעודנת. כן? לא פגעתי בהורים שלו, ולא בערב עוזי משולם, ולא בשום דבר אחר. מאוד מכובד, אמרתי לו, הם טועים. אני לא מסכים עם הדרך של הרב עוזי משולם, אבל הם טועים. אבל הוא יהודי יקר, יש לו הרבה זכויות וכו', אבל לא מסכים. וזה לא נכון ככה לשפוט. הם כתבו לי מכתב, מכובד יפה, אבל תוקף אותי לגמרי. איך העזת? אמרתי להם, אתם טועים. ברור שהחטיפה של ילדי תימן, כמה היו, 200 או 300, לא יודע כמה זה היה, זה לא רב היום. וצריך לעשות תיקון לדבר הזה, אין שום ספק. אבל זה נקודת חושך אחת. בתוך 1,000 שמשות של אור, בזכות הקמת המדינה, בזכות בן גוריון, בזכות האנשים האלה, הם שליחים שהיו של השליש, של השליש, של השליש. יהודים התקבצו מכל הארץ, יכולים להגן על עצמם, לא פורעים בהם כמו שפרעו בהם בצפת, כמו שפרעו בהם בחברון, תחת הידיים של הבריטים. לא פרעו בהם, יהודים יוכלו להיות לארץ, לא גירשו אותם מהארץ כמו שגירשו הבריטים את המעפילים. בתוך שנה, בתוך שנתיים, מחקו המדינה, עלו ליהודים כמעט, לארץ הזאת כמעט מיליון יהודים. המדינה הכפילה את עצמה בתוך שנתיים שלוש. יהודים שנעקרו מהמחנות, שלא היו תקועים במחנות עקורים באירופה, יכלו להגיע לארץ. יהודים שגורשו מארץ לקפריסין, יכלו לחזור הביתה. יהודים שמדינות ערב, מתימן, מעיראק, ממרוקו, עלו לארץ, החקו המדינה. חיים של עשרות אלפי יהודים ניצלו. נכון? אז יש כתם שחור, ויש 1,000 זרקורים של אור. אז מה עושים? נחגוג את הכתם השחור? אנחנו חוגגים את הזרקורים של האור. את הכתם השחור, נתקן, נמצא מהאשמים, יתקנו, יפצו, יבקשו סליחה, לא יודע מה יעשו, יש דרכי תשובה. אבל בגלל שיש כתם אחד שחור של חושך, אנחנו בגלל זה נשחיר את כל התמונה, אז כל המדינה לא שווה, נפרק אותה, נפרק אותה. אני זוכר שהייתי נער, אני זוכר טוב. קראתי ספרים של כל מיני סאטמרים למיניהם, יש ספר נקרא ככה, שכתב אותו, לא זוכר מי כתב אותו. אני זוכר אותו כסק שמתאר את כל הפשעים של הציונים. נו, אז מה? אני לא קסטנר וזה, קראתי אותו, אני יכול לדקלם לכם את מה שאני עוד זוכר משם. אתה לא מתעלם מטעויות שנעשו פה ושם. ברור שנעשו טעויות וחמורות ובחיי אדם. כי לא טעויות בגנבו מעטפות כמו אולמרט. טעויות בחיי אדם. החלטות שגויות בחיי אדם. אבל אתה צריך לראות את התמונה הגדולה, והתמונה הגדולה היא נס. נס יותר גדול מיציאת מצרים. לא לחינם אמרו לך על פורים שזה נס יותר מפסח. כי פסח התבטל ופורים לא התבטל. למה? כי אם אתה מצליח להסתכל ולראות את הנס של הקדוש ברוך הוא, בלי שהים נקרא, אז הנס שלא מתבטל כי זה תמיד קורה. זה תמיד קורה. אני אומר לכם, אני חושב שבאמת פורים זה כל יום פורים. אם אתה זוכה להבין את הנס של פורים, בלי אמצעים חיצוניים, בלי ערק, בלי מחיה, בלי ויסקי, בלי בירה. אבל יש עניין לשתות עד הלילה.
אני לא, אני אומר, מי ששמח יכול לשתות. לא ש... אל תהיה לי שמח בגלל, בגלל המשקה, כי אז זה לא אמיתי, זה לא אתה. תהיה שמח בגלל עצמך. באמת תהיה שמח. אחר כך, תביא את הביטוי את, את, את השמחה בשתייה. אבל לשמוח בגלל השתייה, זה סתם. זה, זה, זה לא אתה, זה משהו חיצוני. אז זה בסדר, אז... זה לא, זה, צריך, צריך באמת להיות, לשמוח מתוך התבוננות, מתוך ה... איך כתוב? ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. אז שמעתי מאבא שלי שאומר, הגמרא אומרת, אורה זו תורה, נכון? שמחה זה יום טוב. אז בהתחלה יש, בהתחלה יש תורה, זאת אומרת, אתה בהתחלה לומד, מבין, מתוך זה באה השמחה, לא מתוך היין באה השמחה. אחר כך באה הססון בעיקר, אבל אז זה מתחיל מתוך ההתבוננות, אתה מתבונן, אתה קורא, אין מצווה לשתות לפני שאתה קורא את המגילה. קודם כל תקרא את המגילה, תהיה לך שמחה, תהיה מלא אור, אוקיי, תשתה בכוס יין. אבל זה שמחה שבאה מבפנים, והשמחה הזאת היא שמחה שמבטאת את המציאות האמיתית. אנחנו באמת נמצאים ביום שצריכים לשמוח. לכן אמרתי לבן אדם הזה, תנשק את, את, את המעטפה, תנשק את הפתק. כל אדם שאתה מצביע לו, שאתה תומך בו, כל שלטון שאתה מסייע לו לשלוט, עם כל התקלות, הוא פי מיליון יותר טוב מכל דבר אחר. פי מיליון יותר טוב מכל דבר אחר. מה, אתה יכול להשוות בכלל? איפה תשים אצבע על המפה? בכל הגלובוס, פה יותר טוב מכל מקום אחר. אני סיפרתי לכם שפעם מישהו בצרפת אמר לי, גם בארץ יש התבוללות. אמרתי לו, ודאי, בארץ יש 5%, בצרפת יש 58%. יחיה השוואה. יחיה השוואה. אמרו לי, בארץ יש ויכוחים מספרדים לאשכנזים. נו אחי, זה בעיה. זה הבעיה שהיא, בגלל זה צריך לפרק את המדינה. להקים אותם חדש. בגלל שיש ויכוחים מספרדים לאשכנזים. בגלל שהראש העיר לא תיטע פה את הכביש מספיק נכון, נקי. בגלל זה תפרק את המדינה. זאת פרופורציה, זה כמו אמן. יש לו עושר של מיליארדים, הוא סגן מלך העולם, כן? יש לו נשים בלי סוף, יש לו כבוד, כולם משתחווים לו. מרדכי לא קורא למשתחווה לו, שרוף את המועדון. וכל זה איננו שווה לי כאשר אני רואה את מרדכי יהודי יושב בשער המלך. כל מה שיש לי לא שווה. אסוף את המועדון, למה משהו אחד לא בא לי טוב בעין? זה המלכיות. מה זה המלכיות? חיפשו ביהודים איזו נקודה אחת שחורה, לשרוף אותם באושוויץ. מצאו, תמיד אפשר למצוא. תמיד אפשר למצוא. אתה מוצא, אתה מחפש את הנקודה השחורה, אתה מוצא אותה. אנחנו תפקידנו לחפש את הנקודה המהירה. הנקודה האלוקית. וכשמחזית הנקודה האלוקית, אז זוכים להקים את הבית. אני צריך לזכור. לפני הפורים, לא הצלחנו להקים את הבית השני. התחלנו, נחלשנו. יש שם את הסתיור בספר עזרה. מתחילים להקים את הבית השני, מתחילה יש שמחה, אחרי זה כל הבכי גובר על כל השמחה, נעצר את הבנייה. בפורים, להודים את הרבה שמחה וסון ניכר, נבנה הבית השלישי. הבית השני. אתם רוצים את הבית השלישי? כן. אתם רוצים את הבית השלישי? כן. אתם רוצים את הבית השלישי? כן. מי שרוצה את הבית השלישי צריך לשמוח. לעבוד השם בשמחה. הרב, כן. איך יש אבל תוקף כשיש רק חסד? זה לא שיש רק חסד. בפורים מרדכי ואסתר הורגים 75,000 עמלקים. יש שם דין רציני. תולים את המן ואת עשרת בניו, והיא מבקשת במיוחד, אסתר מבקשת במיוחד, מחשוורוש, אחרי שהרגו את עשרת בני המן, לתלות אותם עץ גבוה 50 אמה. הוא אומר לה, כבר מתו, מה את מתעלית בגופות? מניפה אותם על טרקטור, כבר מתו, שמה לתלות אותם? שיהיה שכולם יראו.
מבקשת גם ליהודים עכשיו בשושן לעשות כדת היום, כדת מחר, שעוד יום אחד בשושן, במקום שבכל המדינות רק ביהוד ג', בשושן זה גם ביהוד ד', זה לא רק חסד, זה גם דין. יש דין, וכשעולים לארץ ישראל, אז נחמיה ועזרה, הם נאבקים בהתבוללות, בחילול שבת, אבל לא בגלל זה אין שמחה. לא בגלל זה, הם להפך, רק עם השמחה הם מצליחים לבנות. אני רק רוצה להזכיר לכולנו, שיעור שנתנו את זה בחנוכה, בסוכות, שהמקום היחידי בתנ"ך, המקום היחידי בתנ"ך, שכתוב בו הביטוי שמחה גדולה מאוד, אחד ויחיד, אין כמוהו, יש שמחה, יש. יש שמחה גדולה, כמדומני, 10 פעמים, אני חושב, משהו כזה, או 9 פעמים. אבל שמחה גדולה מאוד יש פעם אחת. מתי? ממש אחרי פורים. אחרי פורים, כשהעולים עולים לארץ ישראל, והם חוגגים את חג הסוכות, הם מצליחים להגיע לשמחה גדולה מאוד. מזכות השמחה הגדולה מאוד, הם מצליחים להקים את הבית השני. אם אנחנו רוצים להגיע לבית השלישי, אנחנו צריכים להיות באמת בשמחה, לא לתת דרשות על השמחה, אלא באמת לקום כל בוקר עם שמחה גדולה מאוד, ולחיות כל יום את החיים עם שמחה גדולה מאוד. וגם שיש את מדידויות, אז אנחנו עם שמחה גדולה מאוד. ולא מסתכלים על כל דבר ונכנסים לדיכאון ולעצבות וזה. וזה, תדעו לכם, זה המלחמה של הדור הזה. בעולם, צריכת התרופות, נוגדות הדיכאון, הכפילה את עצמה. העולם צורך יותר ויותר תרופות נגד דיכאון. ואיפה יש הכי הרבה צורך בתרופות האלה? ממש לא. ממש לא. ככל שהמדינה יותר עשירה, יש יותר... בטח מקום הזה, בטח, המדינות הכי, תודה, הכי חזקות, שם יש הכי הרבה, למה זה מאוד פשוט? מה מביא לאדם את הדיכאון? העושר. מה מביא לאדם את השמחה? העשייה. ישמח השם במעשיו. אספר לכם סיפור. מה, אבל בישראל יש מלא... ביחס עולמי, ישראל היא הכי פחות דיכאונית. הכי פחות? הכי פחות. במדד העולמי של דיכאון... לא שותים, ולא... ודאי, ישראל במדד השמחה העולמית, שתבינו. איפה יש את הנתונים? ספר הנבואה, במהדורה, תסתכלו, ישראל נחשבת, שתדעו, ישראל בעולם נחשבת במקום השמיני, מהכי מאושרות, כן? מקום השמיני. אחרינו יש עוד 170 מדינות. זאת אומרת, בין 180 מדינות, אנחנו בעשירייה הראשונה של השמחים, כן? ולפי דעתי, לא במקום הראשון, לא בגללנו. מה זאת אומרת מאושרות? מאושרות. שמחות, שמחות. אני אומר שמחות. אני אתן לכם עוד נתון אחד מאוד משמעותי, כן? סיפר לי חבר, שהיה לו בסטה של דיסקים. פעם היו מוכרים דיסקים, היום מורידים מהיוטיוב. אבל פעם היו מורידים דיסקים. הוא אומר לי, אני הייתי מוכר דיסקים בתחנה מרכזית. כל יום כמה אלפים. הוא אומר, באופן קבוע, יש טורים של פופ ושל ג'אז ושל זה, ושל שירי דיכאון. ושל שירי שמחה. הוא אומר, באופן קבוע, היה נכנס ערבי לחנות, קונה שירי דיכאון. נכנס יהודי, הם קונים שירי דיכאון. יהודים קונים שירים שמחים. מה באופן קבוע? זה קבוע ככה. אז אם אנחנו מקום שמיני בעולם, זה לא בגלל היהודים שבתוכנו. אם היה פה עושים רק של היהודים, זה היה מקום ראשון בעולם. ברור לי כשמש. פשוט. כי הם פשוט אולי עובדים על עצמם, זה לא שהם לא בדיכאון, הם פשוט עובדים על עצמם. היהודים? בגלל זה הוא לוקח את השמחה, כי הוא בדיכאון, ואז הוא רוצה להיות שמח. אז אוקיי, לא משנה, יש סיבות, מה? כמו שאומר רבי נחמן, האדם הכי עצוב שיש, ולכן הוא מדבר כל הזמן על השמחה. אבל רבי נחמן היה באמת שמח, הוא הצליח להלהיב את האנשים.
אני לא בטוח. אני חושב שבעומק הפנימי שלו הוא היה שמח. בנשמה שלו הייתה נשמה מהירה. היה צער, כי זה היה בגלות. אז יש דברים שמצערים, אבל הוא תמיד עשה מאמץ להוציא את הפנים הפנימי שלו, ולכן הוא כל פעם היה באורות ובשמחה. כל אחד שאתם יכולים לתאר, אור החיים הקדוש, הוא כותב שעיקר העבודה של עלייה לארץ ישראל זה בשמחה. רבי אלעזר הזכירית, שהיה יחד עם האריזל, הוא אומר, עיקר העבודה של יישוב ארץ ישראל זה בשמחה. בשמחה. זה לא שהנשמה היא שמחה, הנשמה היא תמיד מהירה, הנשמה שתהיה בתאורה. יש לפעמים מאורעות, אז השאלה שלה, מה אתה עושה? אז מה עושה נחמיה? נחמיה לוקח את העם ממקום שהם בוכים, בראש השנה הם בוכים. הוא לוקח את המקום הזה, הופך את הבכייה של ראש השנה בראש השנה עצמו לשמחה גדולה, ובסוכות שבועיים אחר כך, שמחה גדולה מאוד. ברור שבחוץ יש סיבות לבכות. אני אומר שסיפרתי לכם, היחידי שמצאתי, חיפשתי הרבה, היחידי שמצאתי, שמסביר את הסיפור של נחמיה, זה הרב טייכטל. הרב טייכטל, שכתב את ספר, אם הבנים שמחה. הוא היה בהונגריה, והוא כותב פירוש ששרד את השואה והגיע לידינו. בבודפסט בשנת תפשין דלת, זאת אומרת שיא השואה. כשיהודים כבר הלכו, יהודי הונגריה כבר היו בדרך למשרפות באושוויץ, כן? באושן הרבה, בסוכות, והוא אומר להם, למה נחמיה היה בשמחה גדולה מאוד? כי כל העניין של שמחה היא לדעת למצוא את האור במקום שבו אתה נמצא. איפה נמצאים? בלב אירופה, בלב השואה, הוא מדבר על שמחה גדולה מאוד? הזוי, נכון? אבל בזכות ההסתכלות הזאת, הוא הצליח לכתוב ספר שנקרא "אם הבנים שמחה", והספר שלו עשה פלאים. כי הספר שלו הצליח להראות לכולם את נקודות האור בקיבוץ גלויות, ביישוב הארץ, בבניין ירושלים, בהתעצמות הרוחנית של עם ישראל, והוא הצליח, כמו רבי עקיבא, כמו רבי עקיבא, לראות עם השועלים, לראות את התופלה המבנית. ככה בונים עם. ככה בונים עם. כך נחמיה בנה את הבית השני, כך רבי עקיבא בנה את כל התורה כולה, וכך הוא הרב טייכטל, צריך לבנות דור, לברור, לייצר, לחנך, דור שלם של אנשים, עם אומץ, שלא נרתעים מהקשיים, ומקימים מדינה. וגם אנחנו צריכים, אנחנו רוצים להקים בית מקדש, רק עם הכוחות האלה. מי שרוצה להקים בית מקדש, להיות כמו נחמיה, כמו רבי עקיבא, כמו הרב טייכטל. להיות אנשים כאלה, כמו מרדכי ואסתר. זה הדרך להקים את הבית השלישי, אי אפשר להקים אותו אחרת. אי אפשר להקים אותו עם עין שלילית, עם לראות את נקודות השחורות. רק כשאדם רואה קודם כל בעצמו, אני אומר את זה, שיהיה ברור, שכל אחד פה רואה בעצמו את כל הנקודות החיוביות שלו. כל אחד, וכל אחד רואה בשני את כל הנקודות החיוביות. וכל אחד רואה בעולם את הנקודות החיוביות. וכל אחד רואה במציאות, בהתרחשויות שקורות את הנקודות החיוביות. כשרואים את הנקודות החיוביות, זה מה שמביא את המשיח. אגב, אני יכול להביא לכם ציטוט. הרבי בחב"ד כתב משפט כזה: הגאולה תלויה בכך שיהודי יפקח את עיניו ויראה איך הכל מוכן לגאולה. מה קודם? כן. תפתח את העיניים ותראה כמה טוב יש פה. הרב, שכל יהודי יראה את זה? כך הוא כותב. אז לא כולם יראו את זה? אז תפקיד שלך, לפתח לאנשים את העיניים. ברור שבעולם הכל הולך אחרי רוב ולא אחרי מיעוט. ברוך השם, אנחנו חיים במדינה, ברוך השם, שמחה. תדעו את זה, אנחנו חיים במדינה שמחה. אנשים חושבים שפה כולם מקטרים, זה לא נכון. ממש לא.
אנחנו חיים במדינה עם הרבה הרבה אנרגיות חיוביות, הרבה הרבה אמונה, הרבה הרבה עוצמה, הרבה הרבה עשייה, הרבה הרבה יצירתיות. ישראל היא המדינה הכי יצירתית בעולם. יצירתיות באה רק מתוך אמון, לא מתוך ייאוש. ייאוש לא יוצר, לא, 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 לא מביא יצירתיות. מה? מציאות, בעובדה, ישראל היא המדינה הכי יצירתית בעולם. אתם הבנות הכי שמחות בעולם. אתם צוחקות. אבל זה האמת, וצריך תמיד, ותמיד צריך לחשוף את זה. מה זה מצווה לשמח חתן וכלה? מה זה לשמח? להוציא את הנקודות השמחות. מה זה לרקוד לפני כלה, להגיד כלה לנאה וחסודה? ואם היא לא בדיוק נאה וחסודה ויש לה כתם על האף, אל תסתכל על הכתם, תסתכל על האף, צד השני של האף. תסתכל על האוזניים, מה אתה מסתכל עליה? תפקידך להגיד, וואו, איזה עיניים יפות יש לה. נכון? זה תפקידך, להסתכל על נקודות האור, לא על הכתם של האף, וגם הכתם הזה יבוא בסוף. זה המצווה לשמח חתן וכלה. זה המצווה כיצד מרגדים לפני הכלה. זה המצווה של החיים שלנו. כך מנצחים את אמן. כך בונים בית מקדש. כך מבטלים גזרות. כך מנצחים. אני בטוח שעכשיו אתם תשמחו בפורים עד קצה גבול היכולת שלכם. וקצת אחרי. פורים שמח. תודה.